מן הארץ לשמיים. אז כמה יש שם? בין הארץ לבין השמיים. למה? למה? מה אתה אומר שזה באמצע המשפט? למה? ראה שפחו של הקדוש ברוך הוא. כן, האמת היא, כן, אפשר להגיד. אז כן, בסוף עמוד ת' נאמר, ראה שפחו של הקדוש ברוך הוא. איך רואים? הנה. מן הארץ לשמיים. אדם בונה טרקלין. כחצי אורכו וכחצי רוחבו רומו. זה כנראה המידה המקובלת על האדריכלים בימי קדם. גובהן של שמיים, כחצי אורכו וכחצי רוחבו, גובהו של רקיע. שנאמר, הלא אלוה גובה שמיים וראה ראש כוכבים כי רמו. כלומר, מה שאומר כאן המדרש, שלעומת בניין שבן אדם בונה, שבו התקרה יחסית נמוכה, לעומת הרוחב, אבל לגבי הבניין שהקדוש הוא בנה, מארץ לשמיים, דווקא ראש השמיים הרבה יותר גבוה ממה שמקובל בבניית טרקלינים. והוא מביא כזה ראיה, החמה הזו, שעה אחת נכנסת ליישוב, ואין בריאה בעולם שאינו רואה אותה על ראשו, ואינה נראית בשמיים אלא מלוא הזרת שהשמיים גבוהים. וכשהחמה עולה היא רחבה, וכן כשהיא שוקעת, אבל כשהיא ממצעת בחיפת הרקיע, אתה רואה אותה מלוא הזרת מפני גובהו של שמיים. כלומר, הוא אומר, אתה רואה כשהשמש עולה במזרח, או כשהיא שוקעת במערב, אתה רואה שהשמש רחבה. מאוד. אבל כשהיא באמצע הצהריים, אתה רואה את השמש, אתה רואה קטן יותר. סימן שהיא עלתה למקום יותר גבוה, ממה שרוחב היישוב. עד כאן משכנע? מה? מה הבעיה? אז אם זה כתוב, אז זה משכנע. לא, אבל כשהחמה עולה, הכוונה שהיא עולה מן האופק. היא רחבה. כשהיא שוקעת, גם כן רחבה. כשהיא למעלה, היא נראית צרה. למה זה ככה אגב? זה נכון. אבל למה זה ככה? מבחינה מדעית. המרחק אותו מרחק. הרי ביחס לריחוק של השמש, 150 מיליון קילומטר, אז כדור הארץ נראה כמו נקודה. מה אתה אומר? לא. העובי של האטמוספירה. זה גורם לקרני השמש להתפזר. בסדר? זה הסיבה. גם הסיבה שהשמש בשקיעה נראית אדומה, זה גם כן בגלל העובי של האטמוספירה. יש לפעמים גם אבק באוויר. אבל המדרש לא יודע את זה. המדרש הוא מסתכל על העולם באופן אחר לגמרי, הארץ שטוחה, נכון? והשמש עולה במזרח ושוקעת במערב, וכיוון שהיא עולה מאוד מאוד גבוה, היא נראית קטנה. עד כאן דברי המדרש. עד כאן מובן? אהו. כן, עכשיו אני רוצה להבין משהו. אז המדרש טועה? מה? הוא מדבר על חוויה. מה החוויה הזאת אומרת לי? מה שאתה אומר, שהוא רוצה להעביר לי מסר. מה הוא רוצה להעביר לי מסר? שברגע שיש הנהגה כללית, זה גבוה מתפיסת האדם. כלומר, אנחנו יכולים לראות תהליכים בתחילתם, יכולים לראות תהליכים בסופם. אבל בזמן ההתרחשות זה למעלה מהתפיסה שלנו, לכן נראה כזרת. או כמו שמצאנו בגמרא במסכת סנהדרין, שאנטונינוס שאל את רבי, מפני מה חמה עולה במזרח ושוקעת במערב. נכון?
יש אמנם, אומרים שפעם בן של מתכנת מחשבים שאל את זה. ואז האבא אמר לו, זה עובד אל תיגע. אבל אנטונינוס שאל את רבי, רבי לא היה מתכנת מחשבים, הוא שאל אותו למה השמש החמה עולה במזרח ושוקעת במערב. מה הוא ענה לו? אם היה הפוך, גם אז היית שואל. איזה מין שאלה הזאת ואיזה מין תשובה. כן, זה מה שכתוב. כן, אי הווה איפכה נמי אבי שאלת. כתוב בגמרא. אז, אבל שאלות פשוטות ותשובות פשוטות, הגמרא לא מביאה. אלא רצה אנטונינוס להבין למה יש כיוון לעולם. כן, אז, ואז על זה רבי אומר לו, כיוון צריך בכל מקרה. כי עולם סטטי זה חסר משמעות. לכן רבי, אחר כך אנטונינוס שאל שוב, ואמר לא לזה התכוונתי, אלא שאלתי למה עולה, למה שוקעת במערב? כלומר, למה אם היא עולה מן המזרח, היא לא חוזרת למזרח? למה היא שוקעת במערב? בסדר? השמש עולה במזרח, אז מאיפה היא באה? איפה הבית שלה? לא, אם הוא שואל לגבי הכיוון של החיים, אז מה החיים יחזרו? כן, מה זה אומר? הרי אנטונינוס היה פילוסוף סטואיקני. הוא חושב שהעולם זה פשלה. ולכן יש לו נוסטלגיה של הראשית. בעצם המצב הטוב ביותר זה לפני ההוויה. ולכן אם השמש כבר עשתה את הטעות הזאת להופיע, שהיא תחזור למקורה. כן? אמר לו, מה? לא מתאים את היחס שלו בין כדור הארץ להדמיה של האדריכלים שפעם שבועים. לא, האדריכלים עושים תקרה נמוכה יותר מן הרוחב. ואילו בעולם של הקדוש ברוך הוא, השמש עולה מאוד למעלה, יורדת. לא, אורך ורוחב. אז אתה עושה חצי מן האורך או מן הרוחב, ואתה עושה את התקרה. כן. טוב, אני חוזר פה לגמרא בסנהדרין. אז הוא שואל, למה היא שוקעת במערב? למה אין חזרה אל הראשית? כי לאנטונינוס יש תפיסה פסימית של העולם. אומר רבי, כדי ליתן שלום לקונה. שנאמר, עוצבה השמיים לך משתחווים, כיוון שהשכינה במערב, אז השמש משתחווה. בסדר? מה זה שכינה במערב? מה? לא. זה, יש גם ממערב לארץ ישראל. גן עדן? גן עדן זה לא בעולם הזה בכלל. לא, פשוט המערב, נכון, ארון הברית במקדש, אבל זה אומר באופן כללי, המערב זה הכיוון של הקדמה. אז השכינה מזדהה עם הקדמה. ואז שאל אנטונינוס, אם ככה, תיתה את פלגה דרכיה וליתן שלמה ולעול. כלומר, שהיא תעשה חצי, כלומר, השמש תעלה עד חצי הרקיע, תשתחווה, איזה קידה כזאת, ותחזור אחורה, או תעלה למעלה מהרקיע. בסדר? או שהיא תחזור אחורה, כלומר, אותו מסלול שממנו היא באה, שהיא תחזור, אחרי שהיא תיתן שלמה. כלומר, למה היא צריכה להגיע עד המערב? אמר, משום פועלים ומשום עוברי דרכים. כי אם השמש תחזור אחורה, אין שום הבדל בין שעה 11 לשעה 1 אחרי הצהריים. נכון? השמש תעמוד באותו מקום. ואז השעה 7 בבוקר והשעה 5 אחרי הצהריים, זה יראה אותו דבר. ואז הפועלים ועוברי הדרכים יתבלבלו. לכן השמש שוקעת במערב, כדי שיהיה הבדל. כן, אז אני רוצה להבין מה זה פועלים ומה זה עוברי דרכים. מה עושים הפועלים? הם עובדים. מה זה טוב? משנים את העולם. ומה עוברי דרכים עושים? עוברים ממקום למקום. כלומר, משנים את העולם. כלומר, המגמה האופטימית של תיקון העולם זה העיקר. עכשיו תגידו לי, כל הדברים האלה זה שטויות.
אין לזה שום קשר לאסטרונומיה. הרי היום אנחנו יודעים בדיוק איך הכוכבים מסתובבים אחד מסביב לשני וכו'. כנראה את הגמרא זה לא מעניין. כלומר, הגמרא רוצה להבין למה עולמו של הקדוש ברוך הוא נראה ככה לעיני האדם. מה זה אומר? מה המשמעות? אז גם פה, זה שאני רואה את השמש כזרת, זה לא שאלה אסטרונומית, זאת שאלה ערכית. טוב, נמשיך. כן. למה המערב זה הקדמה? כי זה המקום שאליו עולים, הולכים. זה המקום שאליו הולכים. השמש. כן, כלומר, זה המשמעות. המערב מתורבת יותר מהמזרח? זה תלוי בתקופות ההיסטוריות. היו תקופות היסטוריות שזה לא היה ככה. כן, אבל בסדר, זה לא... לוקחים את המונח הכבר ידוע והופכים אותו למקור הקדמה. אגב, יש דבר מעניין, בכל הערים הגדולות בעולם מתקדמות לכיוון מערב. זו עובדה. חוץ מלוס אנג'לס ותל אביב. בים, זו אסמך, טיפול לים. אבל כל הערים הגדולות בעולם מתקדמות לכיוון מערב. עובדה. תסביר לי מה זה קשור לנושא. תסביר לי מה פירוש השורש קדם. תסביר לי, אתה משתמש במילה בעברית. אתה מן הסתם יש לך הסבר למילה, לא? קדימה. כלומר, אתה אומר קדם, לשון קדימה. או מלשון, או מלשון, לפנים, קדמון. כלומר, אתה רואה שמילים שורשיות בעברית יש להם שתי משמעויות. כן, מה שקדמון זה גם מה שקדם, מתקדם. אשיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. מה זה חדש ימינו כקדם? אז אני חוזר אחורה. אלא קדם זה מה שהיה לפני כל מחשבה. השם קנני ראשית דרכו קדם מפעליו מאז. כן. לחזור אחורה בשביל מה זה טוב. אז בשביל מה עשית את הכל? אם אתה רוצה לחזור אחורה. זה כמו, למשל, אנשים חושבים שלחזור בתשובה, זה להיות דומה למה שהיה הסבא רבא שלי לפני 100 שנה. נכון? זה לא נקרא לחזור בתשובה, זה לחזור אחורה. צריך לשוב אל השם. לשוב אל השם זה הולך ומתקדם, הולך ומתגלה. נכון? זה מקור מעל האהבה, מעל הזמן. זה לא בעבר. זה שהוא לא בעבר. מי? כן. כן, אנטונינוס יש לו תפיסה פסימית של העולם. הוא אומר, העולם זה הפשלה. עדיף לחזור אל המקור. לא רוצים לחזור לעבר, רוצים לחזור אל המקור. המקור זה המחשבה המקורית שמעולם לא התגשמה בהיסטוריה. התוכנית בקיצור. נכון, מה שאנחנו רוצים. אנטונינוס רוצה לחזור למצב שהיה. אפשר לומר. טוב, מה? לא, זאת עובדה מדידה. מה הקולה? מה אמרתי? הלוחות. הערים. עיר. פריס, לונדון, ברלין, ירושלים. ירושלים העתיקה, איפה היא? באיזה חלק של העיר? אני שואל אותך שאלה, אתה גר בירושלים? לא, עכשיו אתה כן. כן, האם אתה מכיר את מפת ירושלים? כן, איפה נמצאת העיר העתיקה? מצפון, מדרום, מזרח או מערב? או במרכז? ביחס לעיר בכללה. אתה לא יודע. אז תסתכל על מפה של ירושלים ואתה תראה שהעיר העתיקה במזרח. והעיר במשך השנים הלכה והתפתחה. לאיזה כיוון? אם העיר העתיקה היא במזרח,
ואתה רואה שהעיר גדלה, אז אומר שהיא גדלה לכיוון מערב. אני טועה או לא? מה? גם פריז. אתה רואה שההתפתחות של הטכנולוגית ואפילו הכלכלית זה לכיוון מערב. כן? כן, בגלל ההוא. כן, שמה בנוי, כן. La défense. טוב, כן. לא משנה, עובדה. בסדר? מה שמו במזרח ירושלים? מה שמו במזרח ירושלים? בית קברות. אז החיות זה לכיוון מערב. כן. הרעיון של הקדמה הוא רעיון מערבי בכלל. לא יודע. לא יודע, והיא בנוסעם מקדם. אז נסו ממזרח למערב. מה, איפה שם הגן עדן? המערב זה מקום גן עדן? יכול להיות, אני לא יודע, זה היה שחיפשו. קולומבוס, כשהוא נסע לאמריקה, הוא חשב למצוא שם את גן עדן הארצי. ככה הוא חשב. טוב, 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 יאללה, חבר'ה, נמשיך. ולא תאמר על החמה שהיא עודפת על היישוב. כוכב אחד אנו מוצאים שהוא נותן כל הבריות תחתיו. עבר הכוכב בחברו ונותן הכל תחתיו. זאת אומרת, מה הוא אומר כאן? שהכוכבים הם גדולים. כלומר, כוכב אחד, כל היישוב נמצא תחתיו. האמת היא שהיום אנחנו יודעים שכוכבים עוד יותר גדולים מהיישוב. נכון? וכשם, מה? אם השמש מלמדת על התנועה של השמש, כן. מורה שצריך להתקדם. נו, אז מה? מה מלמד הירח? ומה מלמד קוקה קולה? לא, כלומר, אנחנו מדברים על השמש. מה אתה מביא לי עכשיו את הירח? זה מאוד מעניין, כן, אבל אנחנו לא מדברים עכשיו על הירח. אפשר להגיד, תראה, הנושא מזכיר לי, זה אסוציאטיבית, דומה וכו'. כן. טוב, וכשם שאתה רואה אותו למעלה מראשך, כך כל באי עולם רואים אותו למעלה מראשם, ואינו נראה אלא כנר, שנאמר, הלא אלוה גובה שמיים. כלומר, בעצם מה שהוא רוצה להראות כאן המדרש, כמה שעולמו של הקדוש ברוך הוא גדול. גם הרמב״ם, כשהוא למשל מתאר את מערכת הכוכבים, אז הוא אומר שהוא מתאבר שם על המרחקים של כוכבי הלכת מכדור הארץ, והוא אומר, כאשר אדם מתבונן במרחקים הגדולים האלה, זה ממלא את ליבו אהבה ויראה. עכשיו מדובר על מרחקים שביחס למרחקים הידועים היום, זה כלום. אז תאר לעצמך איזה אהבת השם ואיזה יראה נכנסת באדם כשהוא מודע לרוחב, לגודל העצום של מיליארדי מיליארדים של גלקסיות. אתה רואה את הגודל הזה, אומר הרמב״ם, מיד זה יוצר בנפש האדם חשק גדול לדעת את השם הגדול. זה אהבה. זה אהבה. ככה כותב הרמב״ם, מה אתם רוצים? בסדר, תבין. אני לא יכול למחוק את הרמב״ם. מה שהרמב״ם כותב, כתוב. מה? כלומר, השמש כל כך גדולה, שזה יותר גדול מכל כדור הארץ. ולא תאמר, הכוונה, לא תאמר, לא שאל תאמר את זה. ולא תאמר, כלומר, מה עוד אפשר להגיד? משהו כזה. כן. הלא אלוה, גובה השמיים. כלומר, הקדוש ברוך הוא יותר גבוה מהשמיים. למה? כן, מפיק בהי. גובה, כותבים עם מפיק בהי. מה אני יכול לעשות? כן, גובה זה עם מפיק בהי. אנחנו אומרים גובה. כן? לכן השיר גבוה מעל ערי גלבוע
אין לזה שום היגיון. בסדר? כן. לא, זה כדי לחסוך, אבל מצד האמת זה מכל הכיוונים. כן? זה מתאר את אלוהים יותר גדול מן העולם. זה אומר שיטה, גם הכובע. כן, אבל גם מתחת, כן? כי השם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. מתחת למה? מתחת לארץ. כן? בכלל יש בספרות של ימי הביניים, במיוחד באשכנז, בספר הרוקח, מתארים את הגובה של האלוהות. וזה גדול כמה מיליארדי מיליארדים פעמים הכדור הארץ. כן. מה זה בא ליצור בנפש, התיאורים האלה? זה בא ליצור את התחושה של אפסיות. זה מה שזה בא לומר. כן? ועוביו של רקיע, כמין הארץ, עד לשמיים. מה זה רקיע? כמה החלל. מן הכוכבים שירדו על סיסרא, אתה יודע עוביו של רקיע, שהיה נשמת מן הרקיע וירד ועשה מלחמה בארץ, כמסמירים הקבועים בדלת. אם נשמת מן הדלת, תדע עובי הדלת. כך הכוכב קבוע בשמיים ויורד ועושה מלחמה בארץ. ללמדך עוביו של רקיע כמין הארץ לשמיים. ואם בריאותיו כך הוא, הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה. הוא מתאר לך את הגודל האלוהי. וכן הוא אומר, גדול השם הוא מהולל מאוד. גדול מבריאותיו. מלך בשר ודם, טוב, יש מושג פה שלא מופיע, אבל הוא כאילו משתמע. מושג האינסוף. כן? אינסופיות, אז זה מתואר כאן באופן מרחבי. ברור שהאינסופיות האלוהית איננה מרחבית. אבל כדי לקבל קצת מושג, יש פה תיאור מרחבי. מלך בשר ודם יושב על כיסא גבוה, ואין רגליו מגיעות לרפסודות שתחת רגליו. והקדוש ברוך הוא, השמיים כיסאו, והארץ, אדום רגליו, הוא מגיע. מלך בשר ודם יושב על ספסל, אחרים יושבים ממינו ומסמולו. והקדוש ברוך הוא, כמלך, יושב על קתדרה וממלא אותה, והעולם כמוס תחת רגליו, שנאמר הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא. מלך בשר ודם יושבים ממינו ומשמאלו, שכבודם כיוצא בו, כלומר נכבדי הממלכה, דומים קצת למלך. והקדוש ברוך הוא יושב על כיסאו, והכל עומדים לפניו, כלומר הוא יושב והם עומדים. שנאמר ראיתי את השם יושב על כיסא, על כיסאו, וכל צבע השמיים עומדים. וכן הוא אומר, וריבו ריבבן, קודמו היא יקומון. וכן, סרפים עומדים ממעלו. כן, מה זה הפסוק הזה? ראיתי את השם יושב על כיסא רם וניסה ושולב מלאים את האחל, סרפים עומדים ממעלו. כלומר, הוא יושב והם עומדים. וכן, קרבת על חד מן כעמיה. כן, ככה הם עומדים. מה? התקרבתי. קרבת זה מילה בארמית. אתה שואל מה זה קמאי, אז למה אתה אומר קרבת? מה? אני לא דייקת בשאלה. זה חמור מאוד. קמאי הכוונה עומדים. כן, דניאל שם מתאר את השיחה שלו עם המלאך. הוא אומר, התקרבתי אל אחד העומדים. אז רואים שהמלאכים מתוארים כעומדים. מה? ישיבה, הכוונה הוא ממלא את הכל. יושב, ממלא כמלך הממלא קתדרה. שאין מקום לאחרים. מה? עומדים, הכוונה שהם נדחקים. שהם נדחקים, כאילו עומדים צפופים. מלך בשר ודם גבוה קומה. ויש במשרתיו כיוצא בו גבוה. והקדוש ברוך הוא גדול השם ומהולל מאוד. מלך בשר ודם חכם ויש במשרתיו גיבור וחכם כיוצא בו.
והקדוש ברוך הוא מעין כמוך השם, ואומר כי בכל חכמי הגויים ובכל מלכותם מעין כמוך, גדולים מלאכיו אבל לא כיוצא בו. בעצם מה זה בא לומר? זה בא לומר ריחוק מוחלט. במשפה פילוסופית היינו אומרים טרנסנדנטיות מוחלטת. בואו ראה, מלאך שלח ידו מן הרקיע ואחז ליחזקאל בציצית ראשו, שנאמר וישלח תבנית יד ויקחני בציצית ראשי. משמע אחר הכתוב שאין מן הרקיע לארץ אלא מלוא פיסת ידו של מלאך. כן, כלומר אם המלאך נמצא ברקיע ויחזקאל נמצא בארץ, וכדי לתפוס את יחזקאל מספיק לשלוח את האצבע, משמע שהאצבע של המלאך זה מן השמיים עד לארץ. להבהיל. אם המלאך ככה, אז... יש ספר שקוראים לו שיעור קומה. מכירים את ספר שיעור קומה? מתי דיברתי על זה? איפה בא? כן. כשלמדנו את מבוא לתורה שבעל פה, אז למדנו גם את הספרות של הקבלה, והזכרתי את ספר שיעור קומה. יפה, יש לך זיכרון טוב. ועל מה מדבר ספר שיעור קומה? כן, כל היודע שיעור קומתו של יוצר בראשית, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. שם יש תיאור של הציפורן של האצבע של הקדוש ברוך הוא, שזה גדול כמו העולם כולו. כן? ואז שם יש תיאור של הקומה האלוהית וכו' וכו'. הספר הזה, שאלו את הרמב״ם על הספר הזה, אמר שמצווה לשרוף אותו. עיבודו מצווה. ושזה נכתב בטח על ידי אחד הנוצרים, הביזנטים וכו'. בקיצור, הרמב״ם דחה את זה לגמרי. יש רק שתי בעיות עם זה. שהרמב״ם בעצמו בצעירותו כתב שמעשה בראשית ומעשה מרכבה זה שיעור קומה, וגם שרבנו היי גאון ששאלו אותו על ספר שיעור קומה, הוא אמר זה תלוי. אם כוונתו של המחבר על העצמות האלוהית, הרי זה כפירה. אבל אם כוונתו על האור הנברא הנגלה אל הנביאים, זה כשר. הרמב״ם כנראה ראה את התשובה של רב היגאון. והרמב״ם כנראה חשב שהספר הזה יש לו יסוד חשוב. אבל הוא ראה את הקלקול שזה יוצר בנפש האדם, ולכן העדיף לשרוף את הספר מאשר שאנשים יתבלבלו בגלל זה. בסדר? אגב, איך יודעים שהרמב״ם בצעירותו כתב את זה? הרי הוא מחק. בכתב יד שלו זה מחוק. לא רק מחוק, המחיקות של הרמב״ם בדרך כלל זה הוא מעביר פס. כך שקל לראות מה היה כתוב. אבל לגבי השיעור קומה, הוא מילא את הכל בדיו. אז איך יודעים שהוא כתב את זה? יש לנו היום מכשור שלא היה בימי הרמב״ם, שמאפשר לדעת מה היה כתוב. קרני רנטגן. טוב, האם הרמב״ם היה מבסוט מזה שמגלים את צפונותיו? תשובה, מה אכפת לנו? אנחנו רוצים לדעת... כן, כן, הכתב יד שלו. כתב יד שלו. כן, יש כמה... תראה, יש אפילו יותר מזה, יש דברים של 2000 שנה מגילות ים המלח. עכשיו את התערוכה, כן, כן, ראי, כתב יד של הרמב״ם עצמו. יש כמה תשובות. במיוחד במצרים, האקלים יבש. והדברים... מה? מה הרמב״ם? על המילה שיעור קומה. על שיעור קומה. הוא מחק את הביטוי הזה. כן. כן, הרקיע זה לפני, זה בין הארץ לשמיים. החלל שבין הארץ לשמיים נקרא הרקיע. לא, לא חלל בין כוכבי. החלל כפי שהם תפסו אותו. כן. בכלל רואים, אצל חזל, רוב האגדות מניחות שהעולם הוא שטוח. ושהארץ, והשמיים כמין כיפה על גבי הארץ. כן? בניגוד לספרים שבהם מפרסמים, שחזל ידעו שהארץ כדורית. נו, באמת. מפוח... זה שידעו שהארץ כדורית, זה היוונים ידעו. חזל כנראה לא ידעו את זה. לפחות רשי בוודאי לא ידע את זה, שהארץ כדורית.
ולכן כל השאלות של קו התאריך וכולי, זה שאלות חדשות. כן. טוב, רואים, יש כמה רמזים בירושלמי שיש מחכמי ישראל שכן ידעו, אבל מה שומרים את הידיעות האסטרונומיות בסוד. בסדר? מה? השמיים זה מעל הרקיע. הכיפה הזאת. כן? מה? אתה לא ראית? תסתכל עם מעלה, אתה תראה איזה כחול כזה. כן? מה השאלה שלך? אתה שואל, מה פירוש המילה שמיים בהקשר הזה? זה מה שכתוב. בסדר. הצ'ופ. כן, כן. השיער, כן. תפס את אותו בציצית ראשו. מכאן שהיה לו צ'ופ. אתה יודע מה זה צ'ופ? פעם הישראלים בשנות ה-60, ה-70, היו מסתפרים קצר מפה וכזאת בלורית מכאן. מה? היום הנוער שם את הצ'ופ למעלה. נכון? זה המרינז. אבל פעם בקיבוצים ואחרי זה היה גזעי, קראו לזה. זה היה פירוש המילה גזעי. זה היה פשוט פעם, כן. גנוב. כן, להיות עם שופ. טוב. איפה היינו? משמע אחר כתוב שאין מן הרקיע לארץ אלא מלוא פיסת ידו של מלאך, שנאמר בדין מן קודמוי שליח פסד יידה. וכתבה דנה רשים. להודיעך שאין קצבה לשמשיו. ואם לשמשיו כך, הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה. עד כאן ברור? ואומר, לכך נאמר, גדול השם מולן מאוד, בגללתו אין חקר. בסדר? עכשיו, מה פירוש? בוא נשאל למשל אותך. מה זה בדין מן קודמו איש ליח פסה מן ידע וכתבה דנה רשים? אז למה לא שאלת? אתה יודע שאם לא שואלים, אני שואל למה לא שואלים. טוב, בסדר. ואומר, זה התיאור של מה שקרה בארמון של בלשצר, כשהוא שתה בכלים של המקדש, ואז יצאה פיסת יד וכתבה מנה מנה תקל ופרסין. נכון? אז זה כתוב, בדיין, כלומר אז, מן קודמוי שליח פסד יידה, מלפניו יצא פס של יד, וכתב עדנה רשים וכתב את הכתב הזה. בסדר? ואז הוא קרא לדניאל שיסביר על מה מדובר וכו'. כן, כלומר מלאך בא וכתב, מנה מנה תקל ופרסין. מאיפה בא המלאך? מהשמיים. ירד לארמון של בלשצר. כלומר, פס יד, זה המרחק בין השמיים לבין הארץ. מה? הכוונה ש... מה זה פס יד? זה החלק האקטיבי של היד. זה מה שפועל, מה שכותב. זאת אומרת שהעולם הארצי זה מקום הפעולה של המלאכים. זה מה שזה אומר. כן, הוא אומר היד של המלאכים, המלאך הוא תיאוריה, אבל היד של המלאך זה הפעולה המעשית. והוא אומר, אף ידי עשתה ארץ וימיני טיפחה שמיים. מן ישיבתו של הקדוש ברוך הוא אתה יודע מהו. השמיים האלו פרוסים על הים ועל היישוב ועל המדבר, ואינם ממלאים את הכיסא. כן, כלומר, העולם מחולק לשלושה חלקים, ים, יישוב ומדבר. כן, שליש, שליש, שליש. וכל זה לא מגיע, לא יכול להכיל את הכיסא. מן שעולו אתה יודע מיהו. שנאמר, מי מדד בשעולו מים. מה? מה זה שעול? מה זה תגיד? מה זה מה שעול? מה? לא. מה? שעל זה התחתית של הרגל. אז כדי למדוד, לפעמים אתה רוצה למדוד מרחק. מה אתה עושה? אתה שם רגל, אחר כך עוד רגל ועוד רגל, נכון? אתה מתקדם רגל אחרי רגל.
אז הקדוש ברוך הוא מודד את המים בשעולו. כלומר, זה הכוונה שכל הים כולו נכנס תחת השעל של הקדוש ברוך הוא. נכון, נכון, נכון. ומן אצבעו אתה מבין מי הוא, שנאמר, וחל בשליש עפר הארץ. אוי, ומה המשך שם, ושמיים בזרת תיקן, וחל בשליש עפר הארץ, מי מדד ב... ב מי... ו... משהו במוזניים. טוב. שליש זה סוג של... מה? שליש זה כלי. זה כלי משקל. זה כמו מאזניים. אוי לבשר ודם החוטא. לפני מי הוא חוטא? כי הרי מה זה אומר? אם הקדוש ברוך הוא כזה גדול, אז בעצם כשאני חוטא, אני חוטא גם להרמוניה הקוסמית. ואשרי מי שהוא זוכה, לפני מי הוא זוכה. וי לו למי שעתיד ייתן דין וחשבון, ואשרי למי שעתיד ייתן שכרו, שנאמר, הנה השם באש יבוא וגומר. לא, שליש זה כלי משקל. מה? כי זה דבר שתופסים אותו באצבע. כן, זה כלי שתופסים אותו באצבע. ופרק וב. לא, זה לא אותו דבר. זה כמו המילה כוס. כן, הנה, נכון, זה מה שאמרתי. אה, טוב. מה? כן, ההבדל, מה זה מלאך ומה זה יד של מלאך? יד של מלאך זה ההוצאה אל הפועל, של הרעיון. אז מי הוא המלאך עצמו? הוא רעיון. זה ישות, רעיונית. קוסמית, ודאי. כן. אדם הראשון היה מגיע עד הרקיע, זה הכל. לא יותר מזה. הכל, הוא מלא את כל החלל של העולם. של העולם בלבד, מה, קטן. כלום. ברור. פרק וב. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם. המילה תולדות מופיעה בתנ"ך כמה פעמים? 14 פעמים. זה הכל. בסדר? עכשיו, איך קודים תולדות? תלוי. לא, קודים תולדות. לא תלוי. אז אפשר לכתוב את זה בארבעה אופנים שונים. האופן הפשוט, תו, וו, למד, דלת, וו, תו. או להוריד וו אחת, תו, למד, דלת, וו, תו. או להוריד את הוו השנייה, תו, וו, למד, דלת, תו. או להוריד את שני הוווים, תו, למד, דלת, תו. בסדר? אם כן, יש ארבעה כתיבים שונים של המילה תולדות. מה זה אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם? המילה אלה, יש לה משמעות מאוד חשובה אצל חז"ל. פסל את הראשונים. אז כל פרק א' של בראשית, מי בראשית ברא אלוהים עד אשר ברא אלוהים לעשות, אלה תולדות השמיים. מה, פסל את הראשונים, מתחילים עוד פעם. אז בשביל מה כתבת את כל זה? לא, אלה. לא, אם כתוב ואלה, מוסיף על הראשונים. אלה פסל את הראשונים. זה הכלל אצל חז"ל. בסדר? למשל, ואלה המשפטים, מה, ראשונים מסיני, אף אלה מסיני. אבל אם כתוב אלה, זה בא לפסול את הכל. איך מתחיל החומש החמישי? אלה הדברים אשר דיבר משה. מה עם כל ארבעה חומשים? תמחוק. זה מה שזה אומר. כן? כלומר, התורה מסודרת מחדש. האם זה אומר? אז בשביל מה כתבנו את כל ארבעה חומשים הראשונים? כנראה שצריך. אבל צריך לדעת גם מהי המסקנה. המסקנה זה אלה הדברים. אותו דבר, בראשית ברא אלוהים. אז מי בורא? אלוהים. ומה עם האדם? מה עם הבריאה? היא עושה משהו? שום דבר. אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם. כאילו השמיים והארץ בוראים את עצמם. זאת אומרת שכל הכיוון שעד עכשיו היה, כיוון אנכי,
שהקדוש ברוך הוא בורא, עכשיו זה הופך להיות תולדות. הבריאה בורת בעצמה. כן? תולדות השמיים. כלומר, כשם שהקדוש ברוך הוא בורא, ככה נברא גם הוא שותף ובורא. הטבע האדם, כן? הטבע האדם ועוד. בסדר? מה? כל הסדר של הגלות. עכשיו, דברים זה התורה בארץ ישראל. כן, מה אתה אומר? מה זה בהי ברעם? כשבוראים את עצמם. כי אם ככה, היה צריך להיות כתוב בבריאתם, או כשברעם, כאשר ברעם, בהי ברעם, יש לזה גם קונוטציה של שותפות. נשים לב שיש במילה בהי ברעם, יש ה' קטנה. כאילו יש הקטנה של הנוכחות האלוהית, כדי לתת לשמיים והארץ פעולה. וזה מה שכתוב, אלה תולדות השמיים והארץ, בהי ברעם, ביום עשות השם אלוהים, ארץ ושמיים. מה פתאום הסדר מתהפך ממטה למעלה? יוצא לפי זה שאשר ברא אלוהים לעשות, כלומר ההשלמה של הבריאה, צריכה לעשות על ידי מישהו אחר, לא על ידי אלוהים, אלא על ידי הנברא. כן. כל מה שהיה מקודם. הפעולה הישירה של אלוהים ללא שותפות של הבריאה. אבל זה מה שכתוב, אלה, מה אני אעשה? לא אני כתבתי את התורה. לא. אולי הייתי כותב אחרת, אבל הקדוש ברוך הוא כתב אלה, מה אני אעשה? מה, אני לא יודע. הלאה. אמר רבי ברכיה ורבי חלבו, מה? אז זה בדיוק מה שאנחנו נראה עכשיו. כל זה אמרתי כדי שנביא מה שאנחנו עומדים לקרוא. אמר רבי ברכיה ורבי חלבו בשם רבי שמואל בר נחמן, כל תולדות שבתורה חסרי וב. חוץ מזה, כלומר, המקום היחיד בתורה שהמילה תולדות כתובה באופן שלם, זה בהתחלה, ואחרון, אלה תולדות פרץ. מה זה ואלה תולדות פרץ? במגילת רות, זה השושלת המשיחית. כלומר, ההשלמה של הבריאה, באה בימות המשיח. אז יש תולדות, באמצע כל מיני תולדות חסרים, בסוף תולדות מלאים. מלא בהתחלה, מלא בסוף. כן, יש עקומים, כן. יש אחד בלבד שזה בלי וב בכלל. אלה תולדות ישמעאל. כן. אבל התולדות, זה אומר שיש התקדמות בכל זאת. יש איזה משהו משמעותי שנעשה בעולם. אלה תולדות פרץ, ששניהם מלאים. עד כאן ברור. טוב. אמר רבי יהודה, הלוי בר שלום. שמעתם על אחד כזה? רבי יהודה הלוי בר שלום? יש אנשים שמופיעים לפעמים במדרשים. אתה לא יודע מאיפה הם מוקרצו, אבל יש. כן. וב זו כנגד שישה דברים. שחיסר הקדוש ברוך הוא מאדם הראשון לאחר שחטא. בהתחלה התולדות מלאים, אחר כך תולדות חסרים. אז מה נפל? וב. מה נפל? שישה דברים. ואלו הן, זיו פניו וקומתו וחייו ופירות הארץ ונטרד מגן עדן וחמה ולבנה. כל זה הלך לאיבוד. זיו פניו מניין, דכתיב משנה פניו ותשלחהו. קומתו מניין, דכתיב אחור וקדם צרתני, ותשת עלי כפיך. חייו מניין, דאילו זכה, יחי וקיים לעולם. פירות הארץ, דכתיב, ארורה אדמה בעבוריך. ונטרד מגן עדן שנאמר ויגרש את האדם. וחמה ולבנה מניין, דכתיב, חשך השמש בצאתו. ולעתיד, הקדוש ברוך הוא מחזירם. זה לא, יודע מה זה חמה ולבנה של פעם. איך אומרים, אפילו הנוסטלגיה היא כבר לא מה שהייתה. נכון. לפי זה, כן. זיו פניו, מניין דכתיב, כל רואים יכירום, כי הם זרע, בירך השם. מה זה כל הסימצום? מה זה הסימצום? זה שישה צדדים, זה כל הממדים כולם. הרי העולם שלנו הוא תלת ממדי, וכל ממד זה שני כיוונים, אז יוצא לפי זה שיש שישה כיוונים.
האדם הוא המרכזי, הוא השביעי. וכל המידות של האדם, שהם החסד והדין, התפארת, הנצח, ההוד והיסוד, כל הדברים האלה כנגד שישה הדברים האלה, שהלכו לאיבוד. זיו הפנים זה החסד, זה ההופעה הישירה. וקומתו זה מידת הדין. וחייו זה מידת הרחמים, זה הקו האמצעי, לכן החי לעולם. פירות הארץ וגן עדן זה ההרחבה של העולם, נצח ועוד. וחמה ולבנה זה היסוד, כלומר אין אור. פחות, כל זה יתקטן, כל זה יתקטן. כן, הרי יש, גם לנו יש פנים וקומה ו... כן? ואנחנו חיים קצת בגן עדן, יש לנו פירות, לא? אבל זה לא מה שהיה. כן. נו. למה? הוא היה אוכל מעץ החיים? היה בסדר. מה? למה? הרי כתוב, מכל עץ הגן אכול תאכל, אז יאכל מעץ החיים. כן. אה? כן, עצם קיומו. ולעתיד לבוא, ולעתיד הקדוש ברוך הוא מחזירם, זיו פניו מניין דכתיב כל רואים יכירום, קומתו מניין דכתיב ההולך אתכם קוממיות, שכל אחד ואחד מישראל גבה קומה מהאמות. רבי שמעון בן יוחאי אומר 200 אמה, כל קומה 100, קוממיות 200. וחיה מניין דכתיב, כי קימי העץ ימי עמי, ופירות הארץ מניין דכתיב, על הנחל יעלה על שפתו, מזו ומזה כל עץ מאכל לא ייבול עליהו, ולא ייתום פריו לחודשיו יבקר. מהו? שכל חודש וחודש יבקר ביקורים חדשים. לא כי ביקורי חודש זה ביקורי חודש אחר, אלא מחדש. מחדש. גן עדן מניין, שנאמר, ישובו יושבי בצילו, יחיו דגן ויפריחו כגפן. חמה ולבנה מניין, דכתיב, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור חמה ישבתיים כאור שבעת הימים. וכתיב, ואוהביו קצת השמש וגבורתו, מתרגמינן, ורחמו היא צדיקה יהיון עתידין להזהרה, כזהור יקרא, על חד תלת 140, ותלת, כמפק שימשה בגבורתה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שכל הפסוקים האלה שמובאים, מדברים על ציון ועל עם ישראל. זאת אומרת שעם ישראל, תפקידו להשיב את הזהות האנושית המקורית של אדם הראשון, ודרך ההצלחה של עם ישראל, מצליחה האנושות. ומתי? ביום חבוש השם את שבר עמו, ומחץ מכתו ירפא, מחץ מכתו של עולם ירפא. כלומר, המכה שהוקה בה העולם על ידי אדם הראשון, כל זה יתוקן לעתיד. במהרה בימינו. אמן. טוב, עד כאן להיום.